זה הפעם השלישית שהתושבים נעקרים. העקירה הראשונה הייתה ב-1949, מאדמותיהם בוואדי זבאלה. הביאו אותם עד לגבעות להב, בכוח, לקחו להם את הכבשים, הרסו להם את האהלים, הרסו להם את הכל, ומי שסירב נעצר או הורחק עד לצפת. אותו סיפור, ב-1952 מתחילים את העקירה השנייה, מתחילים לעקור אותם. בכוח, עד שהם מגיעים בשנת 1954 לגבעות פה, גבעות חירן וגבעות עתיר. ועם כל זאת, ב-1956 אומרים להם, בסדר, אתם תושבי המקום עכשיו, האדמה בוואדי זבאלה תהיה של המדינה ואתם תקבלו את המדינה הזו. למה עם כל זה, הדווין הזה, פינוי ובינוי, מה זה פינוי? צריך להקים יישוב יהודי פה, אבל אני לבנה, אני גם אזרח המדינה. אומרים שוויון במדינה? אני אזרח המדינה. לפני כיום המדינה אני פה. אני רוצה להזכיר לך משהו. לפני 5 שנים הכירו בכפר הזה. אבל ראש הממשלה משך את זה בשנת 2011. משך, הקביל, לא יודע. אנחנו מבקשים שגם עכשיו ימשוך את ההקפאה הזו וישאיר אותה איך שהייתה ההחלטה הקודמת. השופט רובינשטיין הוא כותב במאמר שלו ומתוודא לאמת שעובדתית, שכן, התושבים מגיע להם, הם לא פולשים, המדינה הביאה אותם, המדינה אחראית, המדינה עשתה איתם הסדרה בין שנת 54 ל-56 על אדמותיהם, ומגיע להם. השלטונות מכירים, ובעצם באים ואומרים לא, אנחנו, גם שאנחנו מכירים, אנחנו צריכים לתכנן את חירן על חרבות אום אל-חירן, שזה יהיה משה שנביא אותו בן ה-16 במקום מוסה, שהוא בן 96, ההפרש גילים 80 שנה ביניהם. מוסה לא מגיע לו ומשה כן מגיע לו. אז מוסה על הבית שלו בן ה-96 יש צו הריסה, הריסה 1, 2, 3. על הרצפה יש צו הריסה, על הקירות יש צו הריסה ועל הגג יש צו הריסה. אבל בעצם בית משפט אמר, נכון, המדינה אמרה לתושבים ללכת לשם, אבל כמו שהיא אמרה שאפשר ללכת לשם, עכשיו היא אומרת שצריך ללכת משם. מאיפה לשם? מאיפה? המדינה אומרת שאתה צריך ללכת לחורה. אבל לאיפה? כן, לאן? הם לא אמרו לך. לגנם ללך? לאן? איפה? תראה לי. אין כתובת, אין אלטרנטיבה. אומרים חורה, אבל בחורה איפה ללכת? אין. אין אלטרנטיבה. אתה רוצה שאני אלך, אתה לא נותן לי אלטרנטיבה, אתה לא נותן לי לתכנן את התכנון חיים שלי על פי האורך חיים שלי, על פי הצרכים שלי, על פי הדרישות שלי, מה אני צריך ומה אני לא צריך. אתה מביא לי מישהו מסביון או מהרצליה או מירושלים או מחיפה או לא יודע מאיפה, בארץ, לתכנן בשבילי ואני לא יכול להיות שותף גם בחלק לתכנון. אתה אומר, אפשר לעשות יישוב משותף. יישוב משותף, אני לא אכפת לי. למה? אני איפה אני חי? אני חי בין יהודים. אני חייתי פה ואני אמות פה. אני לא מכיר אף מדינה אחרת.